טוב, ברוכים הבאים להרצאה המטורפת שלי על פרי פרוססור ומקרואים. זו הולכת להיות ההרצאה הכי משעממת שאתם תשמעו בטנדם אי פעם, אבל כשאתם כבר פה אז אתם לא יכולים ללכת. ההרצאה מתמקדת בעיקר ב-C ו-C++. מי שלא כותב ב-C ו-C++, אז אם הוא שואל שאלה שלא קשורה, אז כולם צריכים לחכות אותו בקול כזה מוגזם, ואז הוא צריך לצאת מהחדר בבושת פנים. אל תבזבזו את הזמן של החברים שלכם. אז ההרצאה היא ב-C++, אנחנו הולכים ללמוד פה טריקים, אבל טריקים שאנשים משתמשים בהם, זאת אומרת שאתם פותחים קוד מקור של NRF, או STM, או כל מיני דברים כאלה, בעיקר באמבדד, רואים את הטכניקות האלה הרבה, ורוב האנשים כאילו רואים את הדברים המסובכים האלה, ואז לא מסתכלים לעומק, ואז ישנים טוב בלילה. אני הולך לקטוף את הפרי מעץ הדעת, ולהרוס לכם את החיים אחרי שאתם תראו את הטריקים האלה, אבל לפחות אתם תבינו מה אתם רואים בחלק מהמקומות לפחות. אז פה אנחנו באים כדי לחשוף את הטריקים, שכל הטריקים זה טריקים שהם יותר טריקים מטריקים של אורי גלר, וזה טריקים שקניתי בחנות זמיר טריקים ברמת גן. נתחיל בהרצאה. יפה, אבי, אתה רוצה להצטרף? יש לך שאלה, אבי? כולם ביחד. בבקשה. נהדר, חברים, קודם כל כולם למדו את השיעור הראשון, מצוין. אז אני מדבר על C++, אנחנו נלמד פה דברים, נלמד פה כמה טכניקות וכמה שימושים של מקרואים. נתחיל באוברלואודינג, בדרך כלל אנחנו משתמשים ב-C++, יש לנו אוברלואודינג, זה משהו שיש לנו ב-C++, ב-C אין לנו. אז אנחנו נשתמש במקרואים בשביל לעשות את זה. אנחנו אחר כך נראה קצת דברים שקשורים לג'ינרות של קוד, וזה גם דברים שהם מאוד בשימוש, ואז נראה קצת דברים שקשורים לקונטרול פלואו, שזה לא דברים שהם בשימוש, ואם מישהו משתמש בהם אז צריך לפטר אותו למקום, אבל זה מעניין לראות את זה, ואולי יהיו קצת בונוסים אם יהיה לנו זמן. נתחיל ברגע, מה זה הפרי פרוססור? כמו שכולם מכירים אותו בשם שלו, CPP, C פרי פרוססור, אוקיי, סבבה, אז יש גם CPP אחר, אבל פה CPP זה C פרי פרוססור. זה השלב הראשון בתהליך הקומפילציה. מה הוא עושה? Search and Replace זה הדבר האחרון שהוא עושה. דבר ראשון שהוא עושה, הוא בעצם הולך על כל השורות, ויש משהו שנקרא Logic Line ו-Physical Line, יש הבדל. כשאתם שמים בסוף שורה מין כזה מקף הפוך, אז הוא בעצם לוקח את השורה שמתחת ומחבר אותה לשורה מעל. אנחנו רואים את זה הרבה פעמים במקרו, שיש בסוף מקרו כזה מקף הפוך, הוא בעצם הדבר הראשון שהוא עושה, הוא הופך את כל ה-lines, את כל ה-physical lines, מה שאנחנו רואים כשורות, ל-logic lines, שזה השורות האמיתיות. מקרו יכול להיות מוגדל רק ב-logic line אחד. אחר כך, הוא עובר על כל מה שכתבנו והופך אותם לטוקנים. זאת אומרת, כל פלוס, או כל מילה, או כל משתנה, כל משהו בתוך גרשיים, הופך את זה לטוקן, כדי שאחר כך לקומפיילר יהיה נוח לפרש את מה שאנחנו כתבנו לקוד. והדבר האחרון שהוא עושה, זה Search and Replace. זה בעצם שפת מקרואים, מישהו ב-1973 החליט שאנחנו יכולים לעשות מקרו, זה משהו נחמד כזה קטן, שאנחנו נוכל לעשות מילה והיא תחליף, ואז כל המתכנתים מצאו את כל הדרכים הכי גרועות לעשות לזה, abuse, וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים ללמוד היום. abuse בפרי פרוססור. אנחנו אוהבים abuse, במיוחד קוסטה הוא אוהב abuse, אבל אנחנו לא צריכים לשמוע על זה יותר מדי. אז דבר ראשון, רציתי להראות לכם את זה, זה חשוב. הפרי פרוססור הוא עמוק ומסוכן, הוא כמו קרחון. זה הקרחון של הפרי פרוססור. כפי שאתם רואים, יש את הדברים שרובנו מכירים, הם נמצאים מעל הקרחון. include, macros just replace text, זה אנחנו נעבור על זה, אם מישהו לא מכיר את זה. ואז יש לנו את on the iceberg, below the water, middle of the iceberg, עד לאביס. אנחנו לא ניגע באביס היום, אנחנו נהיה בערך מקסימום פה כאילו, לא יותר מזה. אבל לרוב אנחנו נהיה בערך פה. חומר מעניין לקריאה. זה חומר מגניב, גם אפשר ללחוץ על כל אחד, ויש לינק, זה משהו מגניב שהמציאו בשנות ה-90. אבל אנחנו, אני הכנתי לנו קוד, אנחנו נסתכל על קוד, זה יהיה מגניב.
ונתחיל בבייסיקס. קודם כל, הבייסיק של הבייסיק, אם אנחנו רוצים לקמפל, אבל לא באמת לקמפל, רק להריץ את הפרי-פרוססור, אז אנחנו מוסיפים את הדגלים מינוס P ומינוס E. הנה GCC, אני הוספתי לו בדגלים מינוס P ומינוס E. מינוס E זה אומר תעשה רק pre-processing, מינוס P זה אומר תוריד כל מיני הערות ודברים שהם לא רלוונטיים לנו, שמגיעים מ-including וכו'. אז אם אני עושה define מורן בת, ואז אני כותב פה מורן, אז אנחנו נראה פה שהוא עושה קומפיילינג והוא מוציא לנו בת, כי זה מה שיצא אחרי הפרי-פרוססור. מורן הפך לבת. בסדר? אנחנו עוד נגלה להמשך הרצאה עם מורן ובן או בת. עכשיו, נתחיל בבייסיקס, אוקיי? קוד מאוד מאוד פשוט. שאני עושה, יש לי מקרואים שהם כמו פונקציות, ויש לי מקרואים שהם כמו אובייקטים. פה זה מקרו שהוא כמו אובייקט. אם איפשהו נכתוב sum calc, זה יחליף לי את זה, בוא נגיד זה לא אמור להיות פה, בזה. אוקיי? בכל מקום שאני אכתוב sum calc, יהיה כתוב 10 מינוס 5. האם יש פה בעיה כלשהי? כן. מה הבעיה? שאלת רעיונות מספר 1? כן, אם אני עושה sum advanced calc, והוא עושה 60 כפול sum calc, מה תהיה התוצאה? מישהו שם בבית... כפול 10. מינוס 1, מינוס 5. לא נכונה, התוצאה תהיה לא נכונה. התוצאה לא תהיה טובה, אז יהיה 60 כפול 10, ואז מינוס 5. מה? כן, זה נכון. למה אתה אומר זה לא נכון? זה נכון. אנחנו כרגע בעניין של להגן על עצמנו ממלכודות, אז הנה מלכודת ראשונה שאנחנו עכשיו עשינו, ועכשיו שם advanced calc, הולך להיות שווה ל-60 כפול, בסוגריים 10 כפול 5. מלכודת א', אנחנו ממש בבייסיקים עכשיו, עוד לא עשינו שום טריק. בייסיק 2, יש לי define, שהוא עושה כמה פרינטים. אוקיי? הוא עושה לי print f ופרינט f. ועכשיו אני שם אותו בתוך if. מה הבעיה פה? נכון, הוא עושה שתי שורות. אי אפשר לעשות ב-if בלי סוגריים מסולסלים שתי שורות. אז מה שיקרה זה שה-else הזה גם לא יהיה תקין. כי יהיה לי else אחרי משהו שהוא לא if. זה אפילו לא יתקמפל. זה המקרה הטוב. זה המקרה היחסית טוב. אם אני רוצה להגן על עצמי, למה שאני לא אעשה דבר כזה, אז נגיד? מה הבעיה עם זה? יהיה לי נקודה, אבל זה כן נורא. זה כן נורא, כי עכשיו יהיה לי נקודה פסיק אחרי ה-if, וה-else לא יהיה תקין. אם אני אוריד פה את הנקודה פסיק, זה יהיה בסדר, אבל אם יש לי פה נקודה פסיק זה לא בסדר. אז מה עושים במקום? עושים את הטריק המגעיל הזה, שעושים do while 0. כי do while 0, אם עושים... נכון, אבל זה כאילו פחות ברור. אז אפשר לא לשים נקודה פסיק אחרי זה, או שעושים do while, וה-do while תמיד תקין. תשימו נקודה פסיק, ואז יהיה בסדר, לא תשימו, הוא יגיד לי, יש לי פה בעיה, וה-else אחרי זה יהיה תקין. זה מובן לכולם? מובן ומגעיל. מובן ומגעיל, יופי. יש משהו ויש את הדו-while 0. פעם אתה רואה אותו. נכון, אף אחד לא מבין מה הקטע של הדו-while. אבל רואים את זה הרבה מאוד נכון. עכשיו נלך לבייסיקס 2, פה אנחנו קצת רק נזכיר דברים למי שלא מכיר מקרואים לעומק. 3 נקודות במקרו, מה זה? זה מקרואים שהם סוג של פונקציות. יש לנו identifier, זה הפרינט, יש לנו ארגומנטים, זה מה שנמצא פה בפנים, ואז יש לנו את ה-replacement tokens, זה מה שהולך להיות, מה שהולך להחליף אותי. אז אם יש לי 3 נקודות, זה אומר שאני יכול לתת פה כמה דברים שאני רוצה, וכדי להשתמש בהם אחר כך, אני צריך להשתמש ב-VAR. זה בעצם פשוט מציב אותם. אז אם שמתי X, Y, Z, אז יהיה כתוב פה X, Y, Z. דוחף אותם לסטאק פנימי של הפרי-פרוססור. כן. ואין לי דרך ללכת עליהם אחד-אחד. אין לי דרך, נגיד אם היה לי פה X, Y, Z, אז להגיד ל-X תעשה ככה, ל-Y תעשה ככה, ל-Z תעשה ככה. אנחנו נגיע למלכודות. היום כבר יש דרך לעשות
לעבור אחד, אבל זה ממש מסובך ולא נגיע לזה. אבל כן, צריך להיזהר, ואנחנו נגיע למלכודת של הווריאביק הזה. דבר הבא שחשוב, זה שיש את הסטרינגיפיי, כל מה שאני מקבל פה, אם אני במקרו, בהרחבה נותן לו אמפרסנד 1, הופך להיות סטרינג, כלומר, stringify world, הולך לייצר לי פה בפרינט, hello world. כי עשיתי stringify ל-world, והוא מקבל את הדבר הזה, מחליף את מה שהתקבל פה, שבמקרה שלנו היה world, בלי גרשיים, ל-world עם גרשיים. stringify פשוט. concatenate. אז אנחנו נשתמש בו, וגם נראה את המלכודות בו שהן מאוד מעניינות. בוא נתקן את זה. אז קונקט מקבל שתי דברים, הוא עושה להם קונקט. אם היה קונקט של hello world, אז הוא פשוט יעשה קונקט, הוא פשוט יעשה hello world, פשוט יחבר אותם ביחד. אתה לא יודע להגיד איך הוא עושה את הדברים האלה? אנחנו נדבר על זה. אבל זה בשביל התחלה. עכשיו כדי ככה בשביל פיקינטריה התחלתית, בואו נעשה תרגיל מעניין. שאני לא רגל על הראש, לא. יש לי ראש גדול. כל אחד זז קצת. אז בסדר. נתחיל בבעיה שיש לנו ב-C, ש-C היא לא פייתון. זה הבעיה הראשית של C. בפייתון יש לנו את האופציה לשים פונקציה ואז לקרוא לפרמטרים שלה לפי שם. אם יש לי נגיד פונקציה שמקבלת הוסט ופורט, אז אני יכול להגיד הוסט שווה לזה, פורט שווה לזה. אני יכול להחליף את הסדר, ואני גם יכול לעשות דיפולט לכל מיני פונקציות. ב-C אין לנו את זה. האם אנחנו יכולים להשתמש במקרואים כדי לעשות את זה? התשובה כן, כי אנחנו בהרצאה על מקרו. אז בואו נלמד לעשות את זה. אם יש לנו הרבה פרמטרים ב-C, אנחנו אוהבים לא לקבל אותם כפרמטרים בפונקציה, אנחנו אוהבים לקבל אותם בסטרקט. יש לזה כל מיני יתרונות. בוא נגיד שיש לי פונקציית קונקט שהיא מקבלת קונקשן פרמס, וזה מה שיש בה, פורט, הוסט וטיימאוט. עכשיו אני רוצה לממש את הקטע שאני יכול לעשות נקודה פורט שווה לזה, נקודה הוסט שווה לזה, ונקודה טיימאוט שווה לזה, שאני לא אצטרך לקרוא לזה ככה. אגב, מי שלא מכיר את הכתיב הזה, זה משהו שנכנס ב-C11, אני נותן בתוך סוגריים את הסוג, ואז אני פותח סוגריים מסולסלים וממלא אותו, וזה L-value. זאת אומרת, זה ממש יצר את זה על הסטאק, ולא נתן לזה שם, אבל זה מועבר לקונקט, כי כאילו יצרתי את זה פה על הסטאק של המיין. ואני רוצה, במקום לעשות את זה, הייתי דווקא רוצה לעשות משהו כזה. או להוסיף גם את ההוסט והטיימאוט. איך אני יכול לעשות את זה? אז נתחיל בלי דיפולטים. אם אני עושה דבר כזה, אני מקבל בקונקט וריאדיק מקרו. ואת הווריאדיק מקרו אני מכניס לתוך אקטיב שראינו קודם. אני יוצר על הסטאק קונקשן פרמס, ואז אני מכניס אותו לפה. אז בעצם ייווצר לי משהו כזה. זאת אומרת, אני רק צריך להוסיף פה את מה שהיה לי חסר, שזה הנקודה פה טיימאוט והוסט. אם יהיה חסר. אז הוא יהיה 0. זה יהיה 0. בדקתי את זה. אני חושב שזה אמור להיות בכוונה. זה דיפולט value, כן. פה אתה לא צריך לפי הסדר. פה אני לא צריך לפי הסדר. אני ממלא לו את כל הפרמטרים, אני לא צריך פה לפי הסדר. אני ניסיתי לקמפל את זה עם כל מיני דגלים, פדנטיק וכו', וזה לא היה בעיה. לדבר הבא, שהוא הולך לראות כמו בעיה, הוא גם לא היה בעיה. איך אני מוסיף דיפולט values? אז אם אני עושה, בוא נגיד, אם אני עושה דבר כזה, רגע, אני אכניס את זה להערה. ואני בתוך המקרו עצמו נותן שההוסט שווה לגוגל, ואז אני לוקח את כל השאר. בוא אמרתי כמובן זה סבבה, זה דיפולט value של ההוסט, אבל מה קורה אם פה אני מביא הוסט? מה הולך לצאת לי מהמקרו? הולך לצאת לי הוסט גוגל, פורט משהו,
טיימאוט, ואז עוד הוסט שאני הוספתי בעצמי. יהיה לי פעמיים הוסט. הוא ימחק את הערך הראשון, הוא ייקח את האחרון. שזה מגניב, כי אז זה אומר שיכול להיות לי דיפולט value. אם אני מוסיף משהו, הוא ייקח, אם אני לא מוסיף, הוא ישתמש בראשון. כי יש להם אותו שם. כי הוא פשוט לוקח, כי יש להם את השם, זה אותו שדה אבסטרקט, הוא פשוט לוקח את האחרון. ואז זה בעצם יוצר לי מצב שאני יכול בעצם ממש לכתוב קוד פייתוני כזה. לא, הוא לוקח את האחרון, הוא לא מתלונן על זה, אני שמתי פה. הנה, ההשמה האחרונה, נכון. אז אם ההוסט פה הוא אחרי הדיפולט, והנה שמתי את הדיפולט בהתחלה במקרו, אז זה יהיה בסדר. אז ניסיתי לקמפל את זה, הייתי בטוח שזה הולך לתת הערה. שמתי עם W-error, W-Z, פדנטיק, הוא לא נתן לי הערה על זה, והוא תמיד לקח לי את האחרון. אז זה דרך מגניבה, האם אי פעם השתמשתי או משהו כזה, או ראיתי מישהו משתמש? לא, אבל תמיד יש כזה ויכוחים באינטרנט, מי יכול לעשות את ה-C הכי דומה לפייתון, וזה תמיד עולה שם. זה דרך די מגניבה. זה א', עכשיו אנחנו נתחיל להיכנס לדברים הטיפה יותר כבדים. אני רוצה להתחיל באוברלואודינג על פי מספר פרמטרים. כלומר, אני רוצה לעשות שיהיה לי מקרו, שמקבל מספר שונה של פרמטרים, ועל פי זה הולך לפונקציות אחרות. אם הוא קיבל עד עם 2 פרמטרים, ואגב משתמשים בזה הרבה, אנחנו נגיע לאיפה משתמשים בזה, אבל אם הוא קיבל עד עם 2 פרמטרים, הוא ילך לפונקציה שקוראים לה עד עם 2, ויקרא לה. אם קיבלתי עם 3, הוא יקרא לפונקציה שיש בה 3. דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות, זה לספור את כמות הפרמטרים שאנחנו מקבלים. יהיה לנו מקרו כלשהו, שמקבל 3 נקודות, והוא צריך לספור כמה יש שם. וזה הולך להיות טריק, ממש מסוג הטריקים שקונים בזמיר. מישהו יכול לחשוב על איזה דרך? בואו, אני פשוט הולך להראות את הדרך, כי כאילו לבנות את זה שלב שלב זה הולך להיות כאילו... בדרך כלל שעושים פה טריקים, אז משתמשים בכמה מקרואים, מקרו קורא למקרו, מקרו קורא למקרו. מה הדרך? להבין כמה ארגומנטים יש לך? כן. VArgs, VAList, VANum. אבל זה ברנטיים, אני רוצה בקומפייל טיים. אני רוצה שהמקרו שאני הולך להפעיל על הדבר הזה, יהפוך להיות מספר בזמן קומפילציה. רקורסיה? אין רקורסיה במקרואים. במקרו לא יכול לקרוא לאותו מקרו. כשמקרו קורא למקרו, שהוא עצמו, הוא לא מרחיב אותו בפעם השנייה. כן, אבל אחרי זה הפרפרוססור לא נכנס עוד הפעם? לא. זה לא רק שלב אחד, נכון? הוא עושה החלפה, ואחר כך על התוצאה הוא עדיין, הוא עושה עוד הפעם את הפרפרוססור, נכון? על ההחלפה. יש אקספנשן שקורה שוב ושוב, אבל לא יכול להיות דבר כזה. עד שהוא מסיים, שאין לו משהו להחליף. לא יכול להיות, שוב, לא יכול להיות רקורסיה, יש משהו שנקרא blue paint במקרואים. אם אתה קראת ל-sec-args בתוך sec-args, הוא לא ירחיב אותי פעם שנייה. לא, ברור. הוא לא ירחיב אותי פעם שנייה. אין רקורסיה. זה כן. עכשיו בואו נראה את הטריק הזה מחנות הטריקים, שקוראים לו count-args, מקבל 3 נקודות. בואו נגיד הוא קיבל x, y, z. אז מה שהולך להיות פה זה שהולך לקרוא למקרו אחר, במקרו הזה הולך להציב x, פסיק y, פסיק z, פסיק 8 ואת כל המספרים. פה אנחנו תומכים בעד 8 מספרים. המקרו הזה, הנה sec-args, הוא הולך לקבל אותם פה. ומה שהוא עושה, הוא פשוט מרחיב את n. אז בואו נחשוב על זה ביחד בראש. פה יהיה x, נכון? ו-args. אז בעצם פה יהיה את x, זה הפרמטר הראשון מתוך sec-args. פה יהיה את y, פה יהיה את z, פה יהיה 8, 7, 6, 5, 4, 3, וכל השאר לא חשובים לי, ואני פשוט מרחיב את 3. אם לתוך count-args קיבלתי רק x, אז v-args זה יהיה x, ואז יהיה פסיק 876 וכו', אז פה יהיה x, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולקחתי את 1, הרחבתי אותו, מה שאומר שאינט x1 הולך להיות לי 1, פנס פה 1,
x2 הולך להיות לי expense ל-2, ממש עוד לפני שהקומפיילר התחיל לרוץ, זה היה מה זה חשוב, ו3 יהיה 3, ועכשיו אנחנו יכולים ללמוד על טריק חדש מהקומפיילר של C++20. מה יהיה 0? הימורים? count tags שלא מקבל שום פרמטר. למה 1? כי לא משנה מה יקרה, תמיד יש לי את הפסיק הזה. var זה לא חלק מהפסיק, יהיה לי את כל הארגומנטים, פסיק וכל השאר. אז גם אם אני לא אביא לו פה כלום, זה יתחיל בפסיק 8765, וזה יראה כאילו יש לי פה ארגומנט אחד. אז x0, אם מקרו לא עובד טוב, הוא מרחיב לי ל-1. ב-C++ הוסיפו אפשרות חדשה, שרובכם, אולי אפילו כולכם לא מכירים, והיא די מגניבה, שקוראים לה va-opt, או va-opt. זה בעצם כמו va-args, משהו שנראה ככה, אבל נותנים לו בסוגריים משהו, והוא מדביק אותו רק אם יש משהו ב-va-args. אם va-args הוא ריק, הוא לא עושה איתו, זה בעצם יראה משהו כזה. va-opt, ואני אתן לו פה פסיק, ואז זה אומר ככה, אם va-args ריק, תתעלם מזה. אם va-arg לא ריק, תשים פסיק. אוקיי? אז בעצם מה הולך להיות לי? כל אלה יהיו כמו שהיה קודם. 1, 2, 3, כי יש פה פסיק. אבל אם אין פסיק, אז מה יהיה לי? 0. כי זה יהיה 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. אז ה-va-opt הזה הוא בדיוק בשביל מקרים כאלה שהפסיק הזה מפריע לנו ואנחנו רוצים. האם אי פעם השתמשתי בזה? כן. בדאטאבייס שאני אראה לכם אחר כך שהוא משתמש בכמה טכניקות, הייתי צריך להשתמש בו בשביל לעשות דברים כמו פרמטרים דיפולטיביים וכו'. אז זה היה השלב הראשון. כרגע יש לנו count arg וה-count arg זה עובד. עכשיו אנחנו רוצים לעשות את החלק של ה-overloading. אנחנו בעצם נרצה לקחת פונקציה, שאנחנו יודעים איך קוראים לה, ולהוסיף לה בקו תחתון את המספר, כמו שאנחנו ראינו פה. אנחנו נרצה שעד עם שתי דברים יקרא לעד קו תחתון 2, אנחנו הולכים לעשות concatenate עד קו תחתון ומספר, המספר יהיה לנו מ-count args, והוא יקרא לפונקציה הנכונה. נתחיל בלהסתכל איך זה נראה, overload by arg num. אז זה המקרו מקודם, 1 ל-1. אני מגדיר פה פונקציות עד 0, עד 1, עד 2, עד 3, עד 4. סטנדרטי. ועכשיו אני מגדיר define שקוראים לו עד not working, למה הוא לא עובד, אנחנו נגלה בקרוב. זה חלק חשוב ומעניין, שארז רצה להגיד לכם לא להשתמש בקונקטנט אף פעם בגללו. מה הוא עושה? הוא פשוט עושה concatenate עד, כן, סליחה. הוא עושה concatenate של עד כף תחתון, ו-count args של כל הארגומנטים שיש לי, ואז הוא גם שם את כל הארגומנטים כאילו הוא קורא לפונקציה. אתם מצליחים להבין מה קורה פה? עד מספר, זה הולך לייצר לי מספר, ואז הוא פותח את הסוגריים כדי לקרוא לפונקציה. סבבה? הבעיה שיש פה משהו שלא עובד, יש בעיה בקונקט. קונקט זה הדבר הזה. בואו נלך רגע... עד סוף השורה, נכון? זה לא הבעיה. בואו, אנחנו הולכים עכשיו רגע לבדוק אם מורן בן או מורן בת. אני הולך לעשות define'ים. מורן רן T. ואני הולך לעשות גם define מורן בן. הולך רגע לשים את זה בצד. ואני הולך לעשות define concat. מקבל x, y, ועושה x, y. ועכשיו אני הולך לכתוב פה cut כמו run. עכשיו, שימו לב. הוא הולך לקחת את מו ורן ולשים אותם פה. מו יהיה x, רן יהיה y, ואז הוא הולך לשים פה מו ורן. עכשיו, אם הוא קודם, רגע, אתה מגלה פה לכולם. אם הוא קודם הולך להרחיב את מו לבא ורן ל-t, ואז לחבר אותם, אז יצא שמורן בת. נכון?
אם הוא קודם לוקח את מו ואת רן, מחבר אותם, ורק אחר כך מסתכל על מה יוצא ואז מרחיב, אז מורן יהיה בן. מי אומר מורן בת? מי אומר מורן בן? אוקיי, יש הרבה שלא בטוחים, בסדר, מגדר זה דבר פלואידי. אז מורן יוצא בן. ולמה זה? אנחנו נתקן את זה. למה זה? כי כל מה שקשור לדברים כאלה קורה לפני האקספנשן. אנחנו רגע נסתכל פה על... שנייה, אני שמתי לזה קישור. בדיוק, הסדר פעולות הוא בעייתי. הנה מתוך ויקיפדיה, פרי-פרוססור. order of expansion. מה קורה קודם? כשיש מקרו כזה מסוג וואו, איזה אור יש לי לפנים. כשיש מקרו כזה מסוג פונקציה, הוא קודם לוקח את הפרמטרים, שם אותם במקום, ואז הוא קודם כל, דבר ראשון, רואה אם יש כזה, אם יש כזה של stringification, הוא הופך אותו לסטרינג. זה א'. הוא שם אותם במקום, זה הפרמטר replaced with a replacement list, ואז הוא אומר, קודם כל, האם יש concatenation איפשהו? אני קודם כל אעשה את ה-concatenation, ורק אחרי ה-concatenation, אני אעשה את ה-expansion. אז זה בדיוק מה שאנחנו רואים פה. הוא לוקח את מו ורן, הוא שם אותם במקום, הוא בודק קודם כל אם יש concatenation, הוא אומר כן, הוא מחבר אותם, זה הופך להיות מורן, ואז בגלל זה מורן הופך להיות לבן. מה צריך לעשות כדי לפתור את זה? עכשיו, אתה יכול חגי? בדיוק, אנחנו צריכים עוד דרגה של expansion. אז אנחנו נעשה define, ואנחנו רואים את זה כמעט בכל framework שאנחנו עובדים איתו. יש cut 2 שהוא עושה בדיוק מה שcut 1 עושה. עושה את זה, וcut קורא ל-cut 2 עם x ו-y, ומורן, כולם מחיאות כפיים, מורן בת. לכן מורן בת, מה שקרה פה זה שהוא בעצם הלך למקרו הראשון, הוא לקח את מו ואת רן, הוא שם אותם פה, הוא ראה אין concatenation, אז הוא הפך אותם לבא ו-t, ואז הוא קרא למקרו הזה, וזה הפך להיות בת. אז עכשיו שאנחנו יודעים את זה, אנחנו יודעים שאם אנחנו מנסים לעשות את add not working, מה שהולך להיות זה add קו תחתון count args בלה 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 בלה, שזה לא טוב, ובגלל זה אנחנו צריכים לעשות, במקום לקרוא ל-cut, רגע, אנחנו צריכים לקרוא ל-add working, כי מה ש-add working עושה זה בדיוק אותו דבר, אבל במקום לעשות add ולחבר את ה-count args, הוא קורא ל-cut אחר, שעושה בדיוק את הדבר הזה. אז אם אני אחליף פה את זה, סליחה, לפעמים אני בבים, וזה לא בסדר בכלל, add working, הוא יעשה לנו עד קו תחתון 3. מה הייתה הבעיה מקודם? אז זה באמת בעייתי, כשאנחנו עשינו בקונקט, עשינו אותו ישר, והוא במקום לקחת את count args ולהפוך אותו למספר, הוא קודם כל חיבר את עד קו תחתון עם count args, ואז הוא כבר לא יכול להפוך את זה למספר. הבנתי. הוא קודם חיבר אותם לפני שהוא לקח את count args והפך אותו למספר. כן. אז פה אנחנו עשינו עוד indirection, תיקח את add ואת count args, תקרא אותם למקרו אחר, הוא יעשה את ה-expansion, נכון, ואז תקרא למקרו השלישי, ואז הוא יחבר כמו שצריך, ועד working הופך להיות עד קו תחתון 3, לעומת עד not working, שזה עד קו תחתון עם count args וכל הדברים האלה. אנחנו תמיד נראה בהרבה מאוד מקומות, ואנחנו נראה את זה גם בקרוב, שלכל מקום שיש cut, תמיד יש גם cut 2, או תמיד... expansion לא, זה כל הבעיה שלו. אם הוא רואה את הדבר הזה, הוא לא עושה expansion. אם הוא רואה שתי אמפרסנדים, השטג כזה, כמו פייסבוק, אז הוא קודם כל מצמיד אותם ביחד, ורק אחר כך הוא יסתכל אם צריך לעשות expansion. פה הוא רואה את זה. פה זה עובד. לא.
הוא כן עושה את זה פה, זאת אומרת, את אומרת למה לא צריך כאילו עוד אחד כזה פה? הוא קודם מציב אותם, הוא רואה שהוא לא צריך לחבר שום דבר, ואז הוא עושה את האקספנשן. הוא רואה שאין כאלה, ואז הוא עושה את האקספנשן. נכון, כן. אבל אם הייתי שם פה את האקספנשן, אז זה היה יכול להיות בעייתי. אז add working קורא ל-cut, ש-cut קורא ל-cut 2. איפה רואים את זה לדוגמה? אם נסתכל על ה-NRF, מי שפה עבד עם NRF, יש ל-NRF מקרו שנקרא NRF log, והוא מקבל מספר פרמטרים, והוא לא כמו printf, הוא לא רוצה להשתמש ב-VA list, כדי לראות ברנטיים כמה פרמטרים הוא קיבל, כי הוא רוצה לחסוך זמן. הוא רוצה לקרוא לפונקציות אחרות לפי מספר הפרמטרים שהוא קיבל בלוג. אז הוא עושה בדיוק מה שאנחנו עשינו עכשיו. אם ניכנס ל-NRF log, NRF log internal, log internal, מה הוא עושה? הוא עושה log internal כף תחתון x, זה ה-count args, הוא מוסיף פה את הטייפ שאנחנו לא היינו צריכים אותו, ואת ה-args, והנה, הדבר, ה-log internal x יקרא לקונקט 2, קונקט 2 נחשו למה הוא הולך לקרוא, לקונקט 2 כף תחתון, והנה קונקט 2 כף תחתון יעשה את זה. אז אז מה שהוא עושה, הנה. לא, אבל מה שקורה פה, אבל הנה, המקרו בסופו של דבר מתפרש ללוג אינטרנל כף תחתון משהו, והנה, יש לי לוג אינטרנל כף תחתון 2, לוג אינטרנל כף תחתון 3, כמו שאני הגדרתי עד 1, עד 2, עד 3, הוא גם מגדיר, בדיוק כאלה. זה בדיוק, נכון, כן. הכל... כן, כי זה... כן, זה גם... נכון, זה קורה בקומפייל טיים ולא ברן טיים, וזה טוב לנו למערכות שלנו. אז יש לנו ממש פונקציה עד ל6 פרמטרים, ממה שאני רואה פה. ואגב, כמה אתם חושבים שהקאונט טארגס שלו תומך? 94. אז זה נראה יותר מכוער שלי. אבל שתיל לא בסוף. זה משהו שאנחנו לא נגיע אליו, תסתכל באייסברג. אוקיי, אז... כן. ולא מצאו. אני רואה בה ואני רואה T, כי אני עשיתי חידוש של דברים. אז אנחנו נגיע פה לדברים שכאילו, אני אגיד, יש יתרונות וחסרונות למקרו. החיסרון העיקרי זה הדיבה. רגע, שנייה, חגת. בסופו של דבר, אני בא לתת API ממש ממש יפים ליוזר שלי, אבל אם משהו בהם לא עובד והוא מקבל שגיאת קומפילציה, הוא יבכה. כי הוא לא יצליח להבין, וזה בדיוק מה שקורה לנו. אני אראה לכם משהו שעשיתי עוד מעט, דאטאבייס מאוד נחמד שאנחנו משתמשים בו, שהוא משתמש בערך בהרבה מאוד שיטות שיש פה, אבל ברגע שיש פה טעות קומפילציה, קוראים לי, נכון, זה נכון ולא נכון, כי זפיר בדיווייס טרי שלהם, הכל מקרואים, הם עושים את זה כדי לחסוך בזה, הם עושים מקרואים, וברגע שאני עושה משהו לא נכון בדיווייס טרי שלהם, אני מקבל, יורק עליי קומפיילר דברים מגעילים, וממש קשה לטפל בזה. נכון, אז ההרצאה הזאת היא כדי שנכיר את זה ולא נברח מזה כמו מאש, אז הטיר של הסוף זה איזה מין קונבנציה במקרואים, אני לא יכול להסביר על זה. אני לא יכול להסביר על זה, הם משתמשים בטילדה, כי אני לא יודע להסביר את זה. הם משתמשים בטילדה כדי סוג של לסיים סוף, ואז הם יכולים לעשות עם זה כל מיני דברים אחרים. אם מישהו עושה
יותר מ-65, מ-64, אז יש פה איזה קטעים שאני לא מכירה. כמה עמוק הולכים בתוך מאורת הארנב של המקרואים, או עמוק בתוך הקרחון, אני לא יכול לרדת יותר מדי לעומק, כי זה גם לא רלוונטי פה. מי שרוצה להבין את הטילדה, אז שיקרא על מקרואים שקוראים להם דיפר ואיבל. אוקיי, זה אם אני אסתכל פה רגע, איפה איבל וזה? הנה, איבל ודיפר, אתם רואים, הם ממש בבוטום אוף דה אייסברג. הם לא באביס. הם לא באביס, האביס זה כל מיני הצעות שנדחו, או language extension, יש פה for and end for בתור מקרו, rejected C proposal, כאילו, אנשים ממש השתגעו עם האביוס פה. ISP זה גם משהו מעניין, אבל בסדר. בואו נמשיך הלאה, אנחנו סיימנו פה עם overloading על פי מספר של נתונים, עכשיו אנחנו הולכים ל-overloading עם סוג. אתה חושב שזה הולך להיות ממש מסובך? אז אפילו יותר קל מזה. ב-C++, לא C++, אגב זה לא קיים ב-C++, לא צריך את זה, ב-C11 הוסיפו מקרו מיוחד, שזה בדיוק מה שהוא עושה, קוראים לו generic, הוא מקבל סוג, ואז אתם עושים כזה כמו של switch case על הסוג. אם זה int, תקרא לי לפונקציה עד int, אם זה float, תקרא לי לפונקציה עד float, אם זה double, תקרא לי עד double, אני צריך להגדיר את כולם, המקרו שלי הוא עד שמקבל פרמטר, ואשכרה C פריפרוססור עוזר לנו להבין מה הסוג של הפרמטר, ולפי זה לפתור את הג'נריק לדבר הנכון, ויש לי גם דיפולט, אם אני קורא. בדיוק, יש לי פה עד if. כן. איפה משתמשים בזה? בספריית מס של C, מ-C11 ומעלה, פעם היה לך square root לכל סוג של דבר, לימין 16 לזה, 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 הם עשו מקרו שמקבל, ואז קורא לכל אחת מהפונקציות האלה. ברמת עיקרון כזה, מנפח את הטריקים. אתה יכול לעשות עם זה טריקים אם אני... אני לא בטוח, לא בדקתי את זה לעומק, אבל אתה יכול לעשות עם זה טריקים אחרים שלא קשורים ללעשות עוד פונקציות. אם יש לך פונקציה שמקבלת באפר וגודל, ואתה רוצה להעביר ל-UN16 או UN32 הזה, אז תעביר לה, ומה שהמקרו יעשה זה עושה את הגודל שלו פלוס זה, אתה יכול לעשות כל מיני טריקים עם הג'נריק הזה. לא השתמשתי בו אף פעם, ויש בו כל מיני קאצ'ים. אני יודע שמיכאל כבר הסתכל לתוך ההרצאה שלי בגיטאב, אגב ההרצאה שלי בגיטאב, והשתמש בזה בקוד שלו, ולא נתן לי סטאר בהרצאה שלי בגיטאב. אין לו איזו. לא, הוא לא נתן לי, לא צריך להגזים. אבל הנה, אם מישהו צריך, הנה ההרצאה שלי במקרובטיקס, סבבה, כל ההרצאה פה, ואין פה סטארים. אני אשלח לינק בחת. ואפילו כתוב פה עדיין work in progress, מביך. קיצור, אז הנה המקרובטיקס פה, מוזמנים להיכנס ולקחת את כל הטריקים. נעבור הלאה. כי זה לא היה כזה מעניין, אבל עוד ב-argnum, אנחנו הולכים לעבור עכשיו הלאה ל-X macros. X macros זה שם כללי לטכניקה במקרואים, שבה אנחנו משתמשים במקרו קולבקים. עכשיו, פה אנחנו מדברים על ג'נרות של קוד. קודם דיברנו על אוברלודינג וכל מיני דברים כאלה, עכשיו אנחנו רוצים לג'נרט קוד, פחות לכתוב ושיצא הרבה. קשה להסביר את זה, זה משהו שקשה להסביר, אני אנסה כמה שיותר טוב. בסופו של דבר זה בשימוש מאוד רחב הדבר הזה. פרוטובאף משתמשים בזה אצלנו בדאטאבייס, משתמשים בזה במלא מקומות. הדוגמה הקלאסית, יש לי אינם, הלוואי, וכשהייתי כותב את האינם הזה, היה לי גם ישר מתג'נרטת פונקציה, שכשאני מביא לה את האינם, אז היא מדפיסה לי אותו כסטרינג. עכשיו אני חושף את טוב, זה לא חושף את הסוד. הלוואי היה יוצא לי דבר כזה. זאת אומרת, שיהיה לי פונקציה, שכשאני מביא לה את האינם, אז ברד היא מדפיסה לי רד. גרין היא מדפיסה לי גרין, וכו' וכו' וכו'. איך אני יכול לעשות את זה? אני רוצה בעצם להביא לאיזה מקרו,
את כל הצבעים, ואני רוצה להביא לו גם בעצם, אני רוצה להיות מסוגל להרחיב אותו כמה פעמים. פעם אחת אני רוצה להרחיב אותו כדי שייצור לי את האינם, ופעם שנייה אני רוצה להרחיב אותו כדי שייצור לי את הפונקציה. אז יש הרבה דרכים לעשות את זה, אני בוחר בדרך שאני מעדיף, שהיא נראית משהו כזה, אני חושב שהיא הדרך הכי נקייה. אני אומר ליוזר, אדוני היוזר, תגדיר לי את האינם שלך ככה, תגדיר, ממש תעשה אתה את הדיפיין, אני לא רוצה לכתוב את המקרו, אתה תכתוב את המקרו, תעשה דיפיין עם השם של האינם שאתה רוצה, X אתה שם פה זה בשבילי, אתה לא יודע למה אתה שם אותו, תשים פה X, ואז תקרא ל-X הזה על כל אחד מהשמות שאתה רוצה באינם. ואז, אחרי שאתה מסיים, תקרא לאינם שאני יצרתי, זה הולך להיות פה הפוך על הפוך, זה טיפה קשה אם תתרכזו, אני מבטיח שתבינו. תקרא לאינם שאני כתבתי, שקוראים לו string דינם, ותביא לי את האינם שלך. עכשיו, מה האינם שלי עושה? האינם שלי קיבל את האינם ליסט. במקרה שלנו זה e-color. מה שכתוב במקום אינם ליסט, זה e-color. והוא הולך עכשיו לקחת את האינם, יהיה כתוב פה e-color. למה יהיה כתוב e-color? כי לא הוספנו פה סוגריים אחרי זה. אם יש פה את e-color ולא שמנו לו סוגריים, הוא לא יהפוך להיות לזה. כדי להרחיב אותו, צריך לתת לו פרמטר. אז הדבר הזה הולך להיות אינם e-color. עכשיו ל-e-color אני כן רוצה להרחיב אותו, אני רוצה לתת לו פרמטר. את x בעצם. ומה זה x? מה אני הולך לתת פה? מקרו אחר. אני מבין שזה כבר מתחיל להיות קשה, אנחנו נעבור על זה כמה פעמים. מה מקרו x just inam עושה? x just inam עושה, הוא מקבל inam כלשהו, והוא פשוט מדביק אותו. פשוט מדביק אותו. מה הולך להיות לי פה? הולך קודם כל להיות לי דבר כזה. inam list עם x just inam, ואז הולך להיות לי x just inam red, x just inam green, x just inam blue. וזה הולך להפוך להיות red, green, blue. כי כל מה ש-x just inam עושה, מדביק. זה החלק היותר קל. יצרנו לעצמנו inam, זה הדבר הראשון שהוא עושה. הוא מדביק ממש את מה שהוא קיבל בכל אחד מאלה. כי בתוך x הוא שם את x just inam. עכשיו אני רוצה ליצור את הפונקציית toString שראיתי קודם. אז אני מגדיר עדיין בתוך המקרו. פונקציה שקוראים לה toString, היא מקבלת inam מסוג e-color, והיא עושה switch על האינם שקיבלתי, ועכשיו היא שוב מרחיבה את inam list, היא קוראת ל-e-color, הפעם עם מקרו אחר, היא קוראים לו case and stringify. כלומר, זה inam שמה שהוא עושה, הוא מקבל inam כלשהו, הוא עושה case inam, return, stringify של האינם. מה הולך לצאת פה? e-color יקבלת בעצם את case and stringify, ואז הוא הולך לעשות case and stringify red, case and stringify green, case and stringify blue, ואז יצא לי פה switch, ויצא לי פה בעצם case green, return green בתור מרכאות, case blue, return blue בתור מרכאות, וכולי וכולי. זה בערך הדבר הכי חשוב בהרצאה, כי X מקרו זה נראה לי הדבר הכי מעניין, קוראים להם גם סופר מקרוז, ויש עוד דרכים לעשות אותם, אגב. הייתי יכול לעשות אותם בדרכים שונות, הייתי יכול לא לתת פה את ה-X בכלל, ואז במקום לתת אותו כפרמטר, לעשות define לדבר הזה, ואז undef. יש פה הרבה טריקים שאפשר לעשות, אני הכי אוהב את הדרך הזאת, היא הכי יפה. אנחנו רואים פה דוגמה שבו אני מקבל רק פרמטר אחד פה. זאת אומרת, קיבלתי פרמטר אחד כל פעם בתוך ה-callback מקרו הזה, ואז ה-callback מקרו יודע לקחת את האינם הזה ולהדביק אותו. אם הייתי רוצה לקבל בתוך האינם הזה עוד דברים, למשל, הייתי רוצה לקבל בתוך green, ממש את הצבע שלו באקסה, שאני לא יודע אם זה נכון אגב. זה משהו בסגנון, כאילו, כן? RGB, 0x, 0, 0, 0, 0, FF. עכשיו, קודם כל, זה כבר לא יהיה ולידי, כי כשאני עכשיו עושה inam list עם דבר כזה, x just inam, מקבל פה פרמטר אחד, הוא צריך לקבל יותר מאחד. אבל פה ספציפית לא מעניין אותי הפרמטר השני. אני יכול לעשות נקודה, לא מעניין אותי. גם ב-case and stringify. בוא נגיד אני רוצה במקום להדפיס red, green ו-blue, אני רוצה להדפיס את האקסה שלו.
אז פה אני אקבל את ההקס, וכדאי גם לעשות כזה, כי זה פשוט מונע ממני שאם היוזר יעביר לי יותר מדי דברים, אז זה לא ישבור אותי. ואז case enum, אני עושה במקום case enum return enum, מחליף להקס. ועכשיו מה שהולך לצאת לי בסטרינג דינם, הוא לא מוכן להרחיב לי את זה, הוא רוצה שאני אקח את זה למטה, סליחה. הוא לא מכיר את זה עדיין. הוא ייצור לי בעצם את הדברים האלה, הוא לא עוצר את זה עד הסוף. אני יכול, אתם רוצים שאני אקמפל לכם את זה ואיך זה יוצא בפרי-פרוססור? מעניין אתכם? כן. אוקיי, ברק. רגע, רק הוא עדיין צועק לי פה על משהו. בואו נעשה דבר כזה, GCC, קוראים לזה X מקרוז, מינוס P, מינוס E, לתוך less, כי אני לא רוצה באמת לייצר מזה קובץ, והופה. זה יצר את זה בשורה אחת, כל אלה זה מה שכתבתי לפני כדוגמה. זה מה שיצר ה-enum. enum e-color, red, green, blue, num, to string, enum color, switch, על הדבר הזה, והוא לא אהב לי את ה-case and stringify, הוא לא הצליח אותו, כנראה יש לי באג איפשהו. לא, המקרו ממש הוא לא אהב אותו משום מה. איפה אני משתמש בו בכלל? case and stringify. כן, לא, אני... פה... X. מה? נכון, סליחה. מה, אני מפגר? טעות בעריכה, אני מצטער, אני צריך לעשות את זה פוש לגיט. עכשיו זה בסדר, מיכאל, נו. והפעם, הנה, case green, return זה, case blue, return זה, case זה, return invalid. כן? מצליחים להבין את זה? למה סבתא שלנו נעם בסוף? תאמין. אחרי, סתם בתור, כי זה קונבנציה להוסיף נם בסוף אינם, כדי שנדע כמה יש, כאילו. אז זה X מקרוז. אני לא יודע אם כאילו, מפחיד אותי לשאול כמה הבנתם מאחד עד הבנתם. אני אראה לכם דוגמאות לזה, מהעולם האמיתי, לפחות העולם האמיתי שלי. למשל, בדאטאבייס שאנחנו משתמשים בו אצלנו באקווסטיה, אנחנו משתמשים במשהו שנקרא ShubiDB, שזה מה שאני יצרתי, רק שינו לו את השם כדי שלא יהיה לו שם כזה מטומטם אצלנו בפרויקט, אבל מי שרוצה להיכנס ל-ShubiDB וזה, יכול לעשות לי סטאר גם פה, ואני מבקש מהיוזר, תגדיר לי בבקשה רשימה של פרמטרים. הנה, אני אומר לו, אני רוצה 3 X'ים, כאילו, אני רוצה שתגיד לי אם זה num, אם זה string או אם זה blob, מה שאני הולך לעשות עם הקולבקים האלה, אני אעשה, אתה לא צריך לדאוג, ואז הוא מגדיר לי, num שקוראים לו נגיד always connect, זה השם ה-enum שלו, הוא מסוג בול, והערך הדפולטיבי שלו זה true. יש לי string, שאני אומר, זה השם שלו, זה מה שיש לו בדיפולט, וזה הערך המקסימלי של הסטרינג. ובלוב, שזאת דבר, רק עם struct במקום עם משהו שהוא מספרי או משהו כזה. ואני אומר לו, תגדיר אתה את מה שאתה רוצה פה, אתה רק צריך לשמור על זה שאתה תביא לי את שלושת הדברים האלה, זה כל מה שאתה צריך לעשות, גם השמות לא משנים פה כל כך, כי זה קולבקים, ואז מה שאתה צריך לעשות זה לקרוא לזה, עם מה שאתה הגדרת פה, ואני הולך ליצור לך סטרקט מטורף עם כל הדברים האלה, דאטאבייס שיודע לנהל אותם ברם ובפלש וכו' וכו', מה שזה ממש ייצור זה את הסטרקט שרואים פה, הוא יוצר מין סטרקט עם אינם ועם ליד ועם פונקציות וכו' וכו' וכו', שזה עובד זה ממש ממש מגניב, שזה לא עובד אז שחף בא אליי בטענות, וזה בסדר. אני לא מצפה ממישהו לדבק את הדבר הזה, כי כמו שאמרנו קודם, לדבק את הדברים האלה זה זוועה, אבל אחר כך ה-API שזה נותן, זה נחמד מאוד. הדבר האחרון שנעשה, זה דבר מה שאני אמרתי, שאם מישהו משתמש בו, אז כנראה יפטרו אותו למקום, אבל זה סתם טריק מגניב. Control flows ב-C,
מי שהתעסק קצת עם פייתון אולי, או עם שפות אחרות, מכיר את העניין של ג'נרייטורים. זה פונקציות שיכולות לחזור באמצע שלהם, ואז שאתה קורא להם בפעם השנייה, הן ממשיכות מאותו מקום הלאה. זה נקרא קורוטינס או ג'נרייטורים. נגיד, אם היה לי קורוטינס ב-C, אז היה לי, נגיד, פונקציה שקוראים לה פרודוסר, היא הייתה רצה פה, הייתי קורא לה פעם אחת, היה מחזיר לי 0. הייתי מקבל 0 חזרה מהפונקציה. הייתי קורא לפונקציה שוב, והייתה מחזירה לי 1. הייתי קורא לה שוב, והייתה מחזירה לי 2. בעצם, וכל פעם שאני קורא לה, היא ממשיכה מפה. פעם ראשונה שאני קורא לה, היא מתחילה מפה, אבל כל פעם שאני קורא לה, היא ממשיכה מפה. זה בעצם ג'נרייטורים בפייתון. זו פונקציה שיכולה להפסיק את הפעולה שלה, ואז לקרוא לה שוב, והיא תמשיך מאותו מקום. שים את זה גם בסי. אז אם זה משהו שהוא נורא ארוך, הוא צריך לעבוד רצוף, אתה צריך להפריע לו כל... בסופר לופים, כן. היא יודעת, כאילו, זוכרת איפה היא... כן. לא כפרקום, אלא פונקציה... נכון, אבל אנחנו נעשה את זה ככה, רק נעשה את זה בתוך מקרו פשוט. זה בדיוק מה שנעשה. נכון, זה סוג של... כן, עושים את זה הרבה בסופר לופים, נכון, במערכות סופר לופים. אנחנו נעשה את זה במקרו עכשיו. אבל יש פה הרבה מאוד, כאילו, דברים מכוערים. אני רוצה בעצם לעשות משהו בסגנון הזה. מה שמנצלים פה זה hack ב-C. ב-C מסתבר, אפשר לעשות switch case, ובתוך ה-switch case אפשר לפתוח while loops או כל דבר אחר, ולעשות את הקייסים בתוך ה-while loops. כלומר, לעשות משהו בסגנון, אם אני אעשה switch, אז אני אעשה switch עם איזה x, אני יכול לעשות קייס אחד, משהו, סליחה, אני צריך לעשות break, נגיד, ואני יכול לעשות while, או יותר נכון לעשות while אחד, ואז בתוכו לעשות קייס 2, ואז כל פעם שאני אגיע לקייס אני פשוט אהיה בתוך while. ואני אגיע לקייס הזה כל הזמן מחדש. זה hack ב-C שלא הרבה יודעים, והוא מכוער מאוד. תגיד, בואו נראה איך אנחנו מנצלים את הטריק הזה. כן, יש משהו שנקרא... יש משהו שנקרא דאפס משין, שהוא משתמש בדבר כזה, הוא עושה סוויץ' ואז קייס, ואז בתוך הקייס הוא עושה דו, ואז בתוך הדו הוא עושה קייסים, והכל בשביל לחסוך לולאות. זה משהו מאוד מכוער, זה hack שיש ב-C שפשוט אני יכול בתוך הקייסים לפתוח לי while loops ו-for loops וכל מיני דברים, ובתוכם לשים קייסים. זה קצת תוכן את המוח. זה יסיים את הקייס ויחזור אחורה ללפני הקייס. אז איפה אני עשיתי את זה? אני מנסה... סליחה. כן, בסוף הקייס 2 הזה, אני הולך לחזור לתחילת הווייל, ואז אני אהיה בעצם בלופ על הקייס הזה. הקייס לפני ההתחלה שלנו. איפה זה מתחיל בתוך ה... אם אני קופץ לקייס 2 כי x היה 2, אז אני הולך פתאום להיות בתוך לולה. כן. אז אנחנו הולכים להשתמש בהאק הזה. אבל למה הקייס 2 הזה כאילו נגושר? אני מצליח להבין. לקייס 1? לסוויץ' הזה. זה ההק, אני יכול את הקייס הזה לעשות בתוך דברים פנימיים לתוך הסוויץ'. זה גועל נפש. אני רק אומר כרגע, סליחה, אין פה מטרה כרגע, אני רק אומר שאנחנו הולכים להשתמש בדבר הזה כהק שקיים ב-C. עוד מעט נראה למה אנחנו משתמשים. אבל בואו נגיד, אני אחזור עכשיו לקוד, יהיה לי דבר כזה. קודם כל, דבר ראשון, אם אני רוצה לעשות קורוטין כזה, שום מהנחה שכל משתנה שאתם רוצים לשמור עליו בין קריאה לפונקציה לקריאה לפונקציה, הוא צריך להיות סטטי. אז גם ה-i של ה-for צריך להיות סטטי, כי אחרת אם אני קורא לפונקציה שוב, הוא לא יזכור איפה ה-i היה קודם. ובנוסף אנחנו צריכים איזה משתנה סטטי שהוא state, שהוא יזכור לנו איפה יצאנו בפונקציה פעם קודמת.
אז יהיה לי משתנה סטטי, מותחל כאפס, יהיה לי את האינט שלי, ועכשיו אני נכנס לפור. שתיבה שה-i בתוך הסוויץ'. שה-i בתוך איפה? סטטיק אינט i, סטטיק אינט אז סטטיק, לא, אין סיבה שהוא בתוך הסוויץ', סליחה. זה לא משנה, אבל כן. נעביר אותו לפה. יכול להיות. למרות שנראה לי שקיפלתי את זה וזה עבד. אבל קיצור, אז יש לי switch state, והוא בעצם אומר, הוא בעצם נכנס לפה לפור, והוא אומר, אם הגעתי לפה, תשים לי state אחד, תחזיר את מה שהיה. החזרתי i היה 0 בדוגמה הזאת, אני קורא לפונקציה הזאת שוב, הוא מגיע לסוויץ' סטייט, הוא רואה שסטייט 1, כי הוא נשאר, כי הוא פונקציה סטטית, קופצים ישר פה, ואז אני ממשיך את הלולה, ואז אני מחזיר 1, כן, זה אוי ואבוי, אני ממשיך, אוי ואבוי. פעם הבאה, סטייט יהיה 2, אבל הסטייט יהיה עדיין 1, אנחנו לא משנים את הסטייט, אנחנו רק מחזירים פה 2, עד שהוא מסיים, הוא יוצא מהלולה פה, כי הוא חזר לקייס 1, יצא מהלולה, החזרנו את הסטייט ל-0, אמרנו לו done producing, והחזרנו מינוס 1 סתם. עכשיו, איך אני יכול לעשות את זה? אוטומטי. קודם כל, אם אני רוצה שיהיה לי כמה מקומות שאני יכול לצאת, אז אני צריך שהסטייט יהיה לו מזהה לכל אחד מהמקומות שאני רוצה לצאת. כדי שיהיה לי קייס 1, ויהיה לי עוד קייס, ויהיה לי עוד קייס. איך אני יכול לעשות מזהה למקום שאני נמצא בפונקציה? מישהו יכול לחשוב על איזה, לא לייבלים של גוד. צריך מזהה שאני יכול להציב בתוך הסטייט, ואז לקפוץ למקום הזה בפונקציה. אנדרסקור ליין, זה בדיוק התשובה. אני אשתמש באנדרסקור ליין בשביל להגיד לאיפה הגעתי. עכשיו, אם אני מסתכל, זה מה שהולך לצאת לי בסוף. האמת היא שאני לא בטוח. אני לא בטוח שאני יכול להשתמש בלייבל בתור, כאילו, משהו לקפוץ אליו, כאילו... לא משתמשים בגוטו. מה? אבל זה לא משנה, כי אם שלי קובץ, כאילו... זה יזוז איתו, כאילו, המזהה את זה הוא רק לתוך הפונקציה. בעצם מה שהולך להיות לי, זה קצת קשה להסביר, כשנראה את המקרו זה יהיה יותר ברור. צריך להיות לי קורוטין בגין. מה שקורוטין בגין צריך לטפל בו, זה שיהיה לי state, static in state שווה ל-0, וסוויץ' של הסטייט, כדי שנקפוץ למקום הנכון בפונקציה. זה דבר ראשון. מה ה-coroutine end מטפל? הוא סוגר לי את הסוויץ' ומאפס את הסטייט. החלק הטריקי... מה זה? תקשיב. סורי. טוב. מה ה-coroutine yield יעשה? זה החלק הטריקי. אנחנו עושים do while 0 סתם בשביל, כי זה כמה שורות. הסטייט שווה ל-46 פה. נחשו מה זה 46? הליין. זאת אומרת, אני אומר, אם אני הגעתי למקום הזה בפונקציה, תגיד שהסטייט עכשיו שווה לליין של השורה הזאת בפונקציה, תחזיר את i, כי אני עשיתי קורוטין ל-yield ל-i, ואז תשים לי קייס עם אותו הסטייט שעשיתי קודם. זה בעצם יצא לי משהו בסגנון הזה, רק שפה הסטייט יהיה line, וגם פה הוא יהיה מה שהיה קודם, שזה 46, שזה הליין הקודם בעצם. כאילו, זה יהיה שווה לזה. אז מה הולך להיות לי עכשיו כל מה שאני נכנס לפה? הולך להיכנס, פעם ראשונה סטייט שווה 0, switch state, צריך לעשות פה קייס 0, אבל לא משנה. הוא הולך לעשות for, ואז בתוך ה-for הוא הולך להגיד, הסטייט שלי הוא שווה ל-46, תחזיר את i. נכנס פעם שנייה, הוא נכנס לפה, הוא אומר מה הסטייט שלי, הוא 46, איפה קייס 46, פוק, קופץ לפה. ממשיך את הלולה. ובעצם על ידי הדבר הזה, אנחנו הגדלנו לנו קורוטינה ב-C, שאסור להשתמש בתוכה בסוויץ' קייס, ויש עוד כמה דברים שכדאי להיזהר מהם, אבל ברמת העיקרון זה קורוטינה ב-C. אפשר להשתמש בזה בשביל סופרלופ, בשביל לעשות משהו שתמיד ידע להמשיך הלאה, אבל לא ראיתי אף אחד משתמש בזה, לא כמו המקרואים הקודמים שהראיתי. וגם אפשר להשתמש בזה בשתי פעמים נפרדות. כאילו כמו זמנית. בתוך קורוטין אתה לא יכול, אתה יכול לעשות שני פונקציות שונות של קורוטינים. לא, כמה בפייתון אתה יכול לקרוא פעמיים לפונקציה, וזה פסיק שני נומרטורים שונים שאתה יכול לתאר את זה אחד. כן, בסדר, זה גם. נכון.
אבל אגב, ב-C++ 20 נכנס קורוטינות אמיתות ל-C++, הן יושבות על ההיפ, אבל זה בדיוק כמו שהם, כאילו, אפשר לעשות את זה אצלם. זה פשוט עוד לא בשל כזה. כן. זה עוד לא בשל. בניגוד לזה. זה... היום שני, טוב לי את זה, יקבל קידום לתפקיד מנכ"ל. אז עכשיו, לגבי ליין, מה הליין מביא לנו? השורה. בנוסף, יש לנו, אני עכשיו מדבר רגע על בונוסים פה, כי סיימנו פחות או יותר את החלק החשוב. ליין מביא לנו שורה, יש לנו בנוסף גם פונקשן ויש לנו פייל, נכון? ליין וקובץ הם מקרואים. פונקשן זה לא מקרו. קו תחתון פונקשן זה לא מקרו. לא. זה מביא לי את השם של הפונקציה, אבל זה לא מקרו שמביא לי את השם של הפונקציה. פונקציה. של קומפיילר. אבל זה עדיין, זה לא... בזמן קומפילציה, זה לא בזמן פרוססור. עכשיו, יש עוד משהו שאולי לא הכרתם, שקוראים לו, אני חושב שזה ככה, כן, ליין. כזה דבר, ואני יכול לקרוא לו, לתת לו שם, הוא נקודה C ו-45. ועכשיו, ברגע שאני אקרא לכל ליין, הוא רוצה קודם 45 ואז את הדבר הזה, אני רוצה את הסדר. עכשיו כל מה שאני אקרא לליין אחרי זה, הוא ייתן לי את הליין החל מזה. זאת אומרת, לא את הליין הנכון. ואם אני אקרא לפייל, הוא לא ייתן לי את הפייל coroutines.c, הוא ייתן לי foo.c. אני יכול להשפיע על מה הליין והפייל מחזירים לי. מישהו יכול לחשוב למה שנעשה דבר כזה מטומטם? חוץ מלעשות define if whiles כאלה ולהסיק להם את התפקידים אחרים ולשבור להם את החיים, מה עושה include? פשוט מדביק את הקוד, נכון? מה קורה אם אתם קוראים לליין ולפייל בתוך include? הוא כאילו, הוא בעצם מביא לי את הפייל, הוא ממש מביא לי את ה-H, הוא מביא לי קובץ H שכאילו כתוב בו הליין, ואת השורה בקובץ H. הוא צריך להביא, אני רוצה שהוא יביא לי את המקום בקובץ H ואת השורה בקובץ H. למרות, אני לא רוצה שהוא הדביק אותו הרי בתוך קובץ C. אני לא רוצה שהוא יביא לי את המקום בקובץ C. אני לא אבין מאיפה הוא בא, אני אגיד, רגע, אבל זה בכלל לא בקובץ C, זה בקובץ H. אז include הדבר הראשון שהוא עושה לפני שהוא מתחיל את ההדבקה, הוא משתמש בליין הזה כדי להגיד, רגע, אני מדביק, אבל שתדע שאנחנו עכשיו בקובץ הזה, ה-H, זאת אומרת, ב-include שעשיתי, ובשורה הראשונה שלו. ואז שנחזור לקובץ שלנו, לקובץ שממנו עשינו coroutines, הוא ישתמש בליין הזה כדי להחזיר. אז אני לא מכיר, אני לא יודע בדיוק איך הם עושים את זה, אבל הם... כאילו, ומפה... כן, כן, מפה עד סוף הקוד. אני חושב שאני לא מכיר אותו. יש עוד כל מיני דברים שהפרי פרוססור נותן לנו, כל מיני built-in macros. אז יש את הליין שראינו, יש עוד מלא. עכשיו, אחד הדברים המעניינים זה שהוא יכול לתת לך את ה-nest include. זאת אומרת, אם עשית include למשהו, ואז עשית include למשהו, ואז עשית include למשהו, הוא יכול להגיד לך, אני עשינו include 3 פעמים. בדיוק. זה בעצם משהו שקוראים לו, אני לא זוכר את השם שלו, אבל יש איזה מישהו שהציע, וזה דווקא הצעה לא רעה, לכתוב C בלי הדרים, אבל כל מה שאתה צריך זה להשתמש במקרו שקוראים לו include level. ואז מה אתה צריך לעשות? אם אתה כותב C בלי הדרים, אתה צריך לעשות include לקבצי C שלך. ואז מה שאתה עושה, אתה כותב את כל מה שכביכול היית כותב בקובץ H בהתחלה של הקובץ, כל ההכרזות, הכרזות לפונקציות, הכרזות של דברים כאלה, ואז כשאתה רוצה לכתוב את מה שכביכול היית כותב רק בתוך ה-C, אתה עושה אם, שזה conditional compilation האיף הזה, כן, אנחנו נקפל את זה רק אם זה שווה ל-0, אם זה פעם ראשונה שאני עושה include, אז תדביק לי גם את כל זה, אחרת, אל תדביק לי רק את כל זה, תעשה include רק לחלק הראשון. ואז זה בעצם אומר
זה לא עושים לו אינקלוד הרבה פעמים, רק מישהו אחד עושה לו אינקלוד בפעם הראשונה שהוא נוצר, והוא מתקמפל רק פעם אחת, ואין לנו מולטיפל דפינישנס ודברים מגעילים. זו הצעה מאוד נחמדה של להשתמש בבילט-אין מקרו, בשביל לעשות C ללא הדרים. זה הצעה כאילו לא ל-C, זה הצעה לנו כמתכנתים. גם ב-C++ 20 ומעלה כבר רוצים פחות להשתמש בקבצי H, יש עכשיו מודולים, אתה עושה להם עם אימפורט ואקספורט, כמו ב-Rust, שזה שפה נחמדה. Rust. אז זה... כן, יש לפחות 42 אנשים שאומרים שזה רעיון. כולל אותך? כן, אבל בשביל שלא יצחקו, אני לא מספר את זה לאף אחד בטנדם. אופס. ונראה לי ש... כן, אני די סיימתי פה עם מה שאני רציתי להראות. יש גם קאונטר, כמו שאתם קוראים לו, הוא מגדיל את המספר של מה שהוא שווה, per translation unit. אז זה נחמד ביותר. וזאת הרצאה, קצת פיין. האם יש שאלות? מתנו מפחד לשאול שאלות. ועכשיו זה בסדר, לא? זהו, זה שאל שאלה שלא קשורה לסעיף. מבוטל הקטע עם השאלות שלא קשורות לסעיף, אפשר לשאול שאלות. אנדף לה. מצאת פה דברים מגניבים כאלה שממש קיסרים הביאו לנו, אז... לא, אבל אני לא רוצה לעבור על הכל, שתשאר לי כבר מודע. נכון, אני לא רציתי לדבר על פרגמנט. כאילו זה נושא ארוך ומורכב. יש פה פשוט, חלק מהדברים זה דברים שאתה יכול לעשות פה, זה דברים שאתה צריך לדעת שאתה לא יכול לעשות פה. יש פה כל מיני טריקים, כמו if static cast bool -1, שזה פשוט להפוך משהו שהוא לא מספרי למספרי. נראה לי, נכון, סטטיק הזה של C++. יש embed, זה משהו שיגיע ב-C++, ב-C20, שאתה עושה כמו include, אתה עושה embed לקובץ, והוא פשוט לוקח אותו ושם אותו כבינארי. נגיד, אתה רוצה לעשות שיהיה לך תמונה בקוד, אתה רוצה לקחת תמונה ממש את הבינארי שלה, ובמקום לעשות בלינוקס xxd מינוס משהו לתמונה, ואז זה יוצא אותה כבינארי, אתה עושה ממש embed לקובץ, וזה יוצא אותו כבינארי. זה נחמד. אבל זה C20, זה משהו שנראה לי בקומפיילרים שלנו. יש דרכים לעשות מקרואים for each, מקרואים רקורסיביים, שאתה נותן כפרמטר ראשון מקרו, כאילו לתוך המקרו אתה נותן כפרמטר ראשון מקרו, ואז מלא דברים, והוא פשוט עובר על כולם ומפעיל את המקרו על כולם. זה משהו שעד C20 או C++ 20 היה מאוד קשה לעשות, ועכשיו בגלל ה-VAOPT שראינו קודם עם הפסיק הזה, יש דרך, כנראה ש... כן, הכל פה זה הרבה אביוזים של הקומפיילרים. אין פה משהו ספציפי שאני חושב שקשה לדבר עליו. אם אתם רוצים לדבר על הביס... יש דברים שלא נכנסו, אמרתי, כל הביס. לא, יש פה דברים שנכנסו. נגיד ISP זה אופציה להבין אם משהו שנתת לו הוא ליטרל, זאת אומרת, ממש מספר 4, 5 או סטרינג כלשהו, או לא ליטרל, או ממש כאילו איזה משתנה. וכדי לעשות את זה, הם משתמשים בג'נריק, ובאמת, בהאקים הכי גרועים של השפה, כדי להבין אם מה שנתת זה, אני כבר לא זוכר כאילו מה הם עושים. הם משתמשים בהק שבו אם אתה לוקח ליטרל ואתה ממיר אותו לנל פוינטר, עם קונסטנט, קיצור, משהו נוראי. ואני גם לא יודע בדיוק איפה משתמשים בו, אבל כן, אני לא חושב שיש לי יותר... הדברים האלה תוצאים גם ל-C וגם ל-C. ג'נריק לא תופס ל-C++. כי אין צורך לג'נריק ב++, כי יש לך אוברלודינג.
עכשיו, va-opt, זה שראינו שהוא מרחיב אם כן או לא, כביכול הוא נכנס רק ל-C++, זה מעניין שמכניסים ל-C++ מקרואים, כי הרעיון העיקרי ב-C++ הוא לא להשתמש במקרואים, להשתמש בטמפלטים, אבל זה משהו שנכנס רק ל-C++, אבל GCC תומך פה גם ב-C. זאת אומרת, אם אני מקמפל GCC ואת עושה את זה, זה עובד משום מה. אז זה בסדר, וזה גם די יעיל va-opt אם כותבים מקרואים קשים. אקס מקרוז, מאור, היה מאור בשיחה עדיין? כן. מאור סיפר לי שבעברו בחברות טלקומוניקיישן, הם השתמשו בזה בשביל לעשות ממש טבלאות גדולות של כל מיני נתונים, שזה היה מג'נרט להם קוד, ואז כאילו זה מאוד קל. אקס מקרוז זה באמת אני יודע שזה החלק הכי קשה אולי, אבל זה החלק שהכי כדאי לקחת מההרצאה, ואם מישהו רוצה עוד דיבור על זה, אז זה מוזמן. זהו. עוד פעם כפיים, אתם מוזמנים, בסדר. בכוכב בגיטה. יאללה, תודה רבה. תודה רבה.